אני שומע את כל האנשים האלו מדברים על ליישב את רצועת עזה, להקים יישובים יהודיים. כן. קודם כל תשקמו את כל היישובים בצפון, תשקמו כל היישובים בעוטף עזה. אתם הממשלה, אתם עוד לא מצליחים לשקם אף יישוב, לא בצפון ולא בדרום, אתם מדברים איתי כרגע על ההתיישבות ברצועת עזה. מאיפה נפלתם? מאיזה פלנטה? קודם כל, זה לא רק בישראל. מאז שהאנושות קמה, תמיד הכוח הוא דבר המושך ביותר ומשחית ביותר. אמרתי, עד שחיזבאללה לא מוותר על הרעיון לחסל את מדינת ישראל, השטח הזה הוא סגור. היום יושב איתי יושב ראש מפלגת ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן. מה שלומך? שום דבר טוב לא מאיים עלינו. כן. דבר ראשון כבוד גדול לארח אותך. תודה. שמעתי אותך אומר את התשובה הזאת כמה פעמים בראיונות, אבל מה באמת, איך השנה הזאת נראית מהעיניים שלך? תראה, אין ספק, זאת הייתה שנה הכי קשה מאז קמה מדינת ישראל ב-48. אנחנו מתמודדים עם המון איומים. אם אתה שואל אותי מה האיום האמיתי הגדול ביותר, זה, הייתי קורא לזה חוסן הלאומי, אחדות העם, הפילוג, השיסוי, הקיטוב בתוך החברה הישראלית, מכל איראן וטילים בליסטיים, חמאס וחיזבאללה. אם אני צריך לסווג את כל האיומים, זה האיום הגדול ביותר. וואו. אני לא זוכר קיטוב מן הסוג הזה בחברה הישראלית, ובאמת הגענו לאיזשהו שיא שהוא כרגע ממש מאיים על היציבות של החברה הישראלית, סדקים גדולים מדי, והמתח הוא גדול מדי. אתה רואה את זה כמשהו נפיץ ברמה של אלימות? זאת אומרת, מלחמת אזרחים, משהו בסגנון? אני לא רואה מלחמת אזרחים, אבל אני רואה פה פשוט ריסוק של החברה הישראלית, שיהיה לזה הרבה השלכות. אני באמת מבין, וזה משהו שנגענו בו הרבה פעמים פה בפודקאסט. אני אשמח שיש דברים שרק אתה יכול להגיד, ואני אשמח להתחיל מהם. אתה היית בתפקידים ממש בכירים בממשלה, היית אולי החזקת הכי הרבה תיקי שר בכל הפוליטיקה הישראלית. היית שר חוץ, שר ביטחון, סגן ראש הממשלה ועוד. שר האוצר, שר התחבורה, שר התשתיות, כן. תשתיות, כן. לא, באמת לא מעט. וראית את המערכת מבפנים, שמעתי אותך גם מבקר אותה. אגב, התפקיד הכי מעניין זה מנכ"ל משרד ראש ממשלה. אני חייב לציין שמכל התפקידים. באמת? כן. טוב, זה מעניין ממש, אבל בואו, זה גם עונה בערך על השאלה שלי, שמה שאני רוצה לשאול אותך באופן אישי, זה מה לדעתך הציבור לא רואה ולא מבין בנוגע לאופן ההתנהלות של הפוליטיקה הישראלית. תראה, היום פוליטיקה היא די שקופה. אתה יודע, אנחנו חיים כולנו בוויטרינה. בעידן הרשתות, האינטרנט, כל הטלגרם, פייסבוק, הכל למעשה, הכל מתנהל באמת כמו באקווריום. זאת לא הבעיה. הבעיה המרכזית של הפוליטיקה הישראלית זה חוסר יציבות. השיטה היא פה שיטה נוראית. אנחנו לא יכולים ללכת כל שנה וחצי, כל שנתיים לבחירות. גם הזילות בחקיקה, חוקי יסוד, אתה יודע, בארצות הברית לשנות חוק יסוד זה עשרות שנים, זה מאמץ כביר. פה חדשות לבקרים משנים חוקי יסוד. ודבר נוסף שהוא חייב להיות, וכשהקמתי את מפלגת ישראל ביתנו ב-99, אמרתי, דבר ראשון, הסעיף הראשון היה חוקה. אי אפשר. מה זה היעדר חוקה? אין חוקה, אין כללי משחק. אנחנו חייבים פה לשנות את האופי המשטר השלטוני, כלומר למצוא פה לדבר על השיטה פשוטה, אבל שהיא תבטיח לפחות לשנתיים מינימום יציבות שלטונית, גם לחוקק כמובן חוקה לישראל, וגם כל הסיפור, אתה יודע, של
מדינה בתוך מדינה. אנחנו פה מתנהלים כשבתוך מדינת ישראל יש עוד כמה מדינות במקביל. אבל נשאיר את זה להמשך. אבל כן. קודם כל, אתה חייב פה לייצב להבטיח יציבות שלטונית מינימלית, וגם חוקה. אז חוקה זה ממש מעניין, ונורא נוגע גם למה שהלך במדינה לפני השביעי לעשירי, אבל מה, אתה אומר שהשיטה עצמה נוראית, ושאין יציבות וצריך לפתור את זה. מה לדעתך הדבר שמונע מהיציבות להגיע, ומה בשיטה כזה נוראית? תראה, המפלגות הקטנות, הם מונים קבלת חקיקה, שתבטיח, כי מבחינתם להיות לשון המאזניים וכל הזמן לשחק בין המפלגות הגדולות או בין הגושים הגדולים, לעשות כזה בידינג, מי ייתן לי יותר, מי ישלם יותר, אז אני איתו, זה פוזיציה הכי נוחה. ופה היינו צריכים להגיע לקונסנזוס ציוני רחב ביותר, שיש איזשהו מינימום, שזה לא נמצא על השולחן, שזה לא במסחר. כן, עצם הריבוי מפלגות מייצר את זה. לא רק ריבוי, על הפוזיציה הזאת שיש כל הזמן רסיסים, שאתה חייב לחבר אותם, לבנות קואליציה מורכבת, לפעמים עם מפלגות בדעות ההפוכות, כן. וכל הזמן לשלם על זה, זה פשוט בלתי נסבל. מה שאני הצעתי, הצעת חוק, שככה נקרא חוק יציבות שלטונית, זה לאמץ למשל נוהל של יושב ראש כנסת. מי שלא מכיר יושב ראש כנסת אחרי שהוא נבחר, ניתן להדיח אותו רק ברוב מיוחד של 90 ח"כים. כלומר, הוא נבחר ועד סוף הקדנציה זהו אי אפשר להזיז אותו. כן. אז אני אומר לא 90, אבל ברוב של 2/3 80. כלומר, נבחרה קואליציה, ומה שקורה בפועל שבאותו יום שנבחרה, ביום הראשון של כינוס הכנסת, מגישים אי אמון. אז מה שאני רוצה פה לאמת, שבמשך שנתיים לא ניתן להפיל ממשלה, אלא ברוב מיוחד של 80 ח"כים. כן, זה לא מתחבר גם לבעיה, אני שמעתי אותך מדבר על עניין המשמעת הקואליציונית, שהוא עזוב, משמעת קואליציונית בכלל זה סיפור שהוא היום כמעט ולא קיים. כן? לא, יש, אבל עוד פעם, יש משמעת קואליציוני, אבל זה הכל, כן. כאילו זה לא דבר שהוא מובן מאליו, זה לא דבר מתבקש, אלא כל פעם יש לך כל מיני אתרי מעברים, כן. גם קונים ח"כים, קונים שרים. זהו, אתה נגעת במילה כן. עסקנות בהתחלה. כן. זה רווח בכל הגזרות, כן. לפי דעתי, לא? זה נוגע, אבל עדיין, אני אומר, אתה יודע, תפסת מרובה, לא תפסת. וצריך לעשות תעדוף. איך ומה מטפלים. אתה שואל אותי היום מבחינת המערכת הפוליטית, הדבר הכי חשוב יציבות שלטונית. כלומר, שנתיים למעשה כמעט ואי אפשר להפיל ממשלה, אלא במקרה קיצון, שאז יש לך 80 ח"כים, לאסוף 80 ח"כים זה נורא קשה. כן. אז לכן אתה קודם כל יציבות שלטונית. מה היציבות הזאת תיתן לדעתך? אתה שנתיים יכול להתמקד בעבודה, הרי ממשלה מתכנסת, מיד כל שבוע יש הצעת אי-אמון. להעביר תקציב, מתחילים לסחוט אותך גם מתוך הקואליציה. זאת אומרת, אני שנתיים רוצה שקט, שאני אוכל להתמקד בעבודה ולא לרצות כל ח"כ סורר בעשייה הכי שולית, הכי... כרגע אתה מרגיש שאתה צריך לרצות כשאתה שמע, בתפקידים בכירים? אני יודע, למשל, כשר האוצר, אתה צריך להעביר תקציב. אתה צריך שם לדבר עם כל יושב ראש ועדה ועם כל שר ועם כל ח"כ, ולכל אחד יש את הסיבוב משלו, ותן לי תקציב לזה ותן לי תקציב לזה, אתה כל הזמן לא. פה שנתיים אתה אומר, אני פנוי לעבודה, לטובת אזרחי מדינת ישראל, אני לא צריך לרצות לא עסקנים ולא כל מיני ח"כים כאלו ואחרים. אני רוצה שנתיים להתמקד בעבודה. כן, אני מבין. וזה הדבר הראשון. וכמובן, יש עוד כמה דברים שמבחינתי, אם אני הולך לפי הסדר העדיפויות שלי, זה חוק גיוס. עם אחד, גיוס אחד. זה הדבר השני. פשוט לא מוותר על זה. ודבר שלישי, זה לימודי ליבה חובה לכל מערכת החינוך,
שמקבלת תקציב כלשהו מהמדינה. כן. זה אם אני לוקח שלושת הדברים הגדולים, במה הייתי מתמקד בעולם האידיאלי, מה הייתי רוצה, זה כמו שאמרתי לכם. אבל... יציבות שלטונית, חוק גיוס אחד, עם אחד, גיוס אחד, ולימודי ליבה. מה שאני הכי בתור ציבור מרגיש, זה שלא משנה למי אני מצביע, הוא באמת לא יכול לעשות את הדברים שהוא מבטיח. אז אני שומע את הדברים שאתה אומר, אני גם יודע שאתה מדבר לקהל הבוחרים שלך, ואתה רוצה לתת לו... לא, אני אומר לכל הציבור, קודם כל, אף פעם אל תאמינו לאף פוליטיקאי. כן. כלל הראשון, גם לא לאביגדור ליברמן. מעריך שאתה אומר את זה. כן, אני אומר, תמיד תצאו מעובדות, קחו את העובדות, מה בן אדם הבטיח, מה הוא התחייב, מה הוא עשה, מה הוא ביצע. כן, אז אתה בעצם אומר, תשפטו אותי על פי הביצועים ולא על פי הדיבורים. כן. ואני רוצה להישאר בעניין העסקנות הזאת שאתה מדבר עליה, כי יש לך משהו שליווה אותך הרבה בקריירה, שזה עננת האשמות בשחיתות. תראה, אני חושב שזה חלק מהסיפור של, אתה יודע, דעות קדומות, ניסיון להדביק. תראה, אין בן אדם שנחקר יותר ממני. אתה יודע, עד שנת 96 אני שילמתי פעמיים דוח חנייה לחנייה לא נכונה. אני התמניתי ביולי 96 למנכ"ל משרד ראש ממשלה, התחיל מחול שדים. אם תלך לארכיון ותוציא עיתונות של יולי 96, אביגדור ליברמן, מנכ"ל משרד ראש ממשלה, מה שם, תשמע, הדברים ששם קראתי על עצמי זה מדהים. או שהוא נציג KGB, או שהוא בן דוד של אל קפונה, האם הוא פה מטעם מאפיה רוסית, כל דבר הכי הזוי שעולה על הדת, אפשר לקרוא. אתה אומר, זה בעצם איזושהי, נסים לצבוע אותך בצבע. עוד פעם, מה שמתברר בדיעבד, ש5 ימים אחרי שהתמניתי תפקיד מנכ"ל משרד ראש ממשלה, ותבין, כשאתה מתמנה למנכ"ל משרד ראש ממשלה, זה לא שמישהו אומר, אתה מנכ"ל. אתה עובר תחקיר ביטחוני, אתה עובר פוליגרפים. אתה יודע, אני חושב שפוליגרף שעברתי, אף אחד בארץ לא עבר, אני חושב שחיברו אותי גם, אני יודע, שם למחשב של נאסא, מה לאור כל השמות, מה לא עשו. אז 5 ימים אחרי שהתמניתי, הפכתי ליד מודיעיני של משטרה. ואני הייתי למעשה בחקירה אחת מתמשכת מ-96 עד 2013, 17 שנה. כן. עכשיו, לא היה פרט שלא עברו על הביוגרפיה שלי. אתה יודע, זה הגיע לאבסורדים. כבר בתור מנכ"ל משרד ראש ממשלה, הגעתי לעיר הולדתי, קישינב, כבר ביקור רשמי. ואני מאוד אהבתי בית ספר שלמדתי, הלכתי, אני רוצה לבקר בבית ספר. אז אנחנו מגיעים בדיוק הפסקת שם בלימודים, נכנסת משלחת, אנשים עם, אתה יודע, בחליפות, מאבטחים, נשקים, אז ילדים נבהלו, קראו למנהלת. באה מנהלת, מי אתם, מה אתם, מה הגעתם לפה? אז אני אומר, אני מתנצל על הפרעה, אני פעם למדתי בבית ספר הזה, מאוד נהניתי, עכשיו אני גר במדינה אחרת, אני פה בביקור רשמי, אז החלטתי סתם לקפוץ לראות. עכשיו אני יודע מי אתה. אמרתי, מאיפה? הוא אומר, לפני חודש באו אנשים ממדינה שלך וחיפשו עליך חומר מרשיע, שאלו, האם אתה באמת פה למדת ומה עשית? כלומר, הגיעו לרמה של הבית ספר שלי בקישינב. אתה יודע, לא היה דבר שלא חפרו. כן. ועוד פעם, כל כך הרבה פרטים, אתה יודע, אני גר ביישוב נוקדים, אז באינתיפאדה נתנו לכל המתיישבים להחליף את האוטו, הרי זרקו אז אבנים לאוטו כזה, לחלונות פלסטיק כזה, שכשזרקים אבן, שזה לא יישבר. הלכו למשרד התחבורה, הוציאו פרטים על איזה אוטו, התקנתי את החלון הזה, פלסטיק במקום הזכוכית. אתה לא מבין לאיזה פרטים הגיעו. עכשיו, הגיעו אין סוף שם שמות והאשמות. תראה, בית משפט קבע פה אחד, בסוף הרכב מיוחד של 3 שופטים, שליברמן זכאי מכל אשמה. כלומר, זיכוי מוחלט. הלכו ליועץ המשפטי לממשלה, לא מה הגישו, זרק מכל המדרגות.
הלכו לבג"ץ, בית משפט עליון גם. כלומר, קיבלתי, אני חושב, את הזיכוי הכי מוחלט, כל תחנה אפשרית, יועץ משפטי, בית משפט עליון, מכל השמות, מכל ההשמצות, מכל הפרשיות, ניקוי מוחלט. אז לגמרי, א', זה כמה דברים ברשותך. דבר ראשון, בנוגע לרוסיה והילדות, אני אשמח, יש לי כמה דברים שאני אשמח להגיע אליהם, אבל אמרת פה שעד 2013 הייתה את עד 96. מ-96 עד 2013. כן. כן, היה שם בעצם מתקפה כזאת. חזיתית. אבל מ-2013, א', יודעים נראה לי, הציבור ברובו, שאתה יצאת זכאי מכל הדברים האלה. אבל מ-2014 המשיכו פרשיות, זאת אומרת, זה משהו שרודף אותך. כן, תראה, מה שכנראה הלכו, ברגע שהבינו שלא הצליחו, הלכו לכל המכרים, לכל הידידים, אני יודע, אני שמעתי מאוד שמות. עכשיו, היו שם כל מיני באמת אנשים מכל המפלגות. כשעברתי על הרשימה נגד מי, הגישו כתבי אישום נגד כל המפלגות. דווקא תפסו כמה, עוד פעם, באלו שהיו פעילים בישראל ביתנו, ומזה ניפחו את כל הסיפור. הבנתי. למה זה פרשת, עזוב, זה פשוט, גם כשאני מסתכל, בניגוד לאחרים, הרי הציבור לא קורא את החומר הראיות, לא קורא את החומר שמגיע לבית משפט. קראתי את הכל. בוא נגיד ככה, אנשים עשו שם שטויות, ועשו דברים שלא צריך לעשות. אנשים מישראל ביתנו? כן. עשו, עוד פעם, כנראה זה גורלם של כל המפלגות, אנשים, אתה יודע, פתאום מרגישים בטוח. זה אולי גם תולדה של השיטה. תראה, אתה מסתכל על כל המפלגות, אתה יודע, מפלגת עבודה, ליכוד, אבל מה שפה ניפחו, לעומת מה שהמעשה, זה דברים פשוט בלתי סבירים. גם האנשים שקיבלו, אנשים חטפו. כן, אין לזה אלימה. אתה אומר, זה היה שם משהו לא בסדר, אבל מה שקרה בפועל היה... חד וחלק היה לא בסדר, אבל לא שמעת אותנו, לא מאשימים, לא מתנפלים על בתי משפט, ולא משמיצים, וזה, פישלת, תשלם. אבל איך אתה מתמודד עם זה ברמה אישית? שזה בעצם לאורך כל הקריירה הפוליטית, יש לך משהו כזה תשמע, אני מאמין בצדקת דרכי. כשאתה מאמין בצדקת הדרך, כשאתה מאמין שאתה באמת עושה רק טוב, משתדל לעשות רק טוב, אז זה מספיק. זה נכון, אבל יש משהו שאומרים, שהוא כמו על אריה דרעי וגם על ביבי, אומרים, בן אדם שכל בעברו היה איזשהו כתב אישום, הוא כבר לא יכול לעמוד בתפקידים בכירים בממשלה. מה ההבדל? אני גם אומר, אם יוגש כתב אישום, אתה קודם כל חייב לקחת, לזוז אחורה. תראה, הוגש נגדי כתב אישום, באותו רגע, למחרת היום, אני לא ניסיתי להילחם כמו נתניהו וזה, התפטרתי. באותו הוגש כתב אישום, למחרת הייתי שר החוץ, הגשתי התפטרות מתפקידי כשר החוץ, לא להיות שר עם כתב אישום, לכן אני חושב דוגמה אישית היא תמיד טובה, ואני ביקשתי מבית משפט, אני רוצה, תקבעו לי 7 ימים בשבוע, אני רוצה דיון בבית משפט, לא 7, 5, לא 5, 4. לא ניסיתי להתחמק, לעכב. אני מאמין בצדקת הדרך, אני רוצה לנקות את זה. א', אתה יודע, לא נלחמתי, כמו שאמרתי, התפטרתי. דבר שני, תעשו מבחינתי כל יום, פעמיים ביום ישיבות, אני רוצה לגמור עם זה. ובאמת... מאחוריך, אתה אומר היום. זה מאחוריי, כן, באמת שם יחסית קבעו הרבה ישיבות, רצנו בקצב מהיר, לא משכנו, לא חיפשנו תירוצים לדחות את זה או לעכב את זה, רצנו בכל הכוח כן, מבין לגמרי. אתה גם לא מבין, אתה יודע, פעם אחת שאני ככה קצת איבדתי את אתה יודע, קשר למציאות, לא הבנתי מה קורה, איבדתי קצת את הרוח, אתה 17 שנה אתה מגיע להכרעת הדין בבית משפט. שתבין, כל התקשורת מכל העולם, מסביבך, כולם בעולם הזה קטן שם מסביבו, קשה לדמיין כמה כמות התקשורת שהגיעה,
ואתה ככה יושב שם, מחכה, נכנסים, זכאי מחוסר אשמה. זה ככה איבדתי קצת את פתאום, אתה לא מבין מה קורה, ואתה יודע, באותו רגע שאמרו, אחרי 17 שנה, זכאי מחוסר אשמה, כל המיקרופונים, כל המצלמות, כולם, ואתה פתאום לא מבין מה קורה איתך, אני לא מבין מה שואלים אותי. כן. לקח לי ככה דקה להתאפס. כן, זה מוציא זה היה רגע מיוחל, אני מבין. כן, זה... כן. אני ממש מבין, ואני גם מעריך את התשובה הכנה, כי זה אנשים באמת מנסים, כמו שאמרת, עם נתניהו, וזה מנסים בעיקר לטשטש את הדברים האלה. אבל אני אשמח, נגענו ברוסיה, ובא לי לשאול בנוגע לאבא שלך, ששמעתי שאתה אומר שהוא היה דמות מאוד דומיננטית בחייך. כן. הוא בעצם נלקח לצבא האדום. לא, הוא התנדב. התנדב. כן, הוא התנדב, לא רצו לגייס אותו. אבל הוא כן נלקח אחרי זה למחנה עבודה ל10 שנים. כן. ורציתי לשאול על זה. תראה, צריך להבין שהיה דור שלם. תראה, אבא שלי, הוא היה בית"רי מלידה, הם גרו בבוקרשט, כילד הם גרו בבוקרשט, שם ב-39 אנטונסקו, זה הפשיסטים הגיעו לשלטון, קראו לו הגנרל הברזל, איש הברזל, הגנרל אנטונסקו, וחלק גדול מקהילה היהודית מבוקרשט, ברחו לתוך ברית המועצות, למולדובה, כי זה היה כבר אחרי הפקט הסכם מולוטוב-ריבנטרופ, אז גרמנים והרוסים שם חילקו את חלק מאירופה, מדינות בלטיות הלכו לברית המועצות, מולדובה הלכה לברית המועצות, אז חלק מקהילה, חלק גדול מקהילה היהודית בבוקרשט ברחו לתוך ברית המועצות למולדובה, לקישינב. ב-41, כשפרצה המלחמה, אז הרוסים לא סמכו, לא למקומיים, והם לא בדיוק שם הבדילו, יהודים, לא יהודים, מולדובנים, מקומיים, הם לא רצו לגייס. אז אביו ואחיו, הם הגיעו ללשכת הגיוס ואמרו, אנחנו יהודים, אנחנו רוצים להילחם באויב הנאצי, אנחנו דורשים להתגייס, ובסוף גייסו אותם. הוא התגייס לצבא האדום ב-5 ליולי 41. היטלר פלש ב-22 ליוני 41 לברית המועצות. הוא סיים את המלחמה ב-46 באוסטריה, בסן פלטין, מן העיירה ליד וינה, שם הוא סיים את המלחמה, ואחרי כשהוא חזר צבא אדום לאורגייב, למולדובה, אז עצרו אותו עם רבים נוספים, ושלחו לעוד 10 שנים לסיביר. תראה, הילדים שלי, למשל, אני מאוד שמח שהם עוד הכירו את אביו, והוא סיפר להם באמת את כל הסיפור שהוא מדהים, ואני אמרתי להם, חבר'ה, תפסיקו, כשהם היו ילדים קטנים, תביא 50 שקל, תביא 100 שקל, תהנות, אמרתי, פה באמת דור שלם, אבי כשהוא התגייס היה בן 20, שתבין, 17 שנה בין גיל 20 ל-37 עברו בין היטלר לסטלין. כן. כלומר, 17 שנה הכי יפים, בכל הזוועות של שני היצורים הנוראים האלה, להעביר 17 שנה. עכשיו, מה בכלל לא שמנו לב? כשאני למדתי בקישינב, אז היו שם הרבה יהודים. אז אצלי בכיתה, פחות או יותר שליש הילדים היו יהודים. ואנחנו אז לא שמנו לב, כי זה היה, כאילו, זאת הייתה נורמה. שכולנו, או כמעט כולנו, או בן יחיד או בת יחידה, לאף אחת אין סבים וסבתות, והורים יחסית מבוגרים, בגיל 37, 8, כבר כשהם ילדו. כי אז רצו עוד פעם לפתח את סיביר, דרך הכי זולה לעצור המון אנשים, ולשלוח אותם. לגמרי זול, כן. הנה, אבי סיפר, כששלחו אותם עם הרכבת, מה אמרו להם, איפה פסי רכבת הסתיימו, אמרו, תרדו, וזהו, עכשיו אתם פה. מה פה? קחו גרזן, קחו מסור, תתחילו פה אז מה העבר הזה, גם החיבור עם לראות את אבא עובר את זה, זה מעניין, אבל מה בעצם כל החוויה הזאת לימדה אותך בנוגע למשטרים כוחניים, ואיך האופן התנהלות שלהם?
תראה, קודם כל זה לימד אותי לגבי אופי יהודי והיהדות. הרי אבי מעולם לא הסכים לוותר על היהדות שלו. והוא הדגיש כל הזמן שהוא יהודי. ואתה יודע, האבא ואמא שלי, אני סיפרתי את זה פעם בתקשורת, אחת החוויות הכי מדהימות מהילדות שלי, הם תמיד הקפידו לדבר ביידיש. כן. בינם לבין עצמם וגם איתי. אז תדמיין אוטובוס סובייטי, בשנות ה-60-70, כולו דחוס כמו, אתה יודע, דגים בתוך קופסת שימורים, כולם גויים, כולם מדברים או רוסית או מולדבנית, ופתאום 3 אנשים, 2 מבוגרים וילד מדברים בכל רם ביידיש. כל פעם בסוף זה היה צעקות וצרחות וגידופים ולרמת ידיים, אבל הם מעולם לא ויתרו. הם כל הזמן הקפידו לדבר יידיש, הם הקפידו גם לציין כל החגים יהודיים, שזה היה מאוד לא פשוט בברית המועצות. אבל בסופו של דבר הוא נלקח לעשור לסיביר, זה משהו שהוא יוצא דופן. הוא בסופו של דבר, כמו שאמרתי, בין גיל 20 עד 37, כן. בילה בין סטלין להיטלר. אז מה, בנוגע אבל למה יכול לקרות פה, אנשים חוששים מזה שפה יקרה משהו כזה. או בכל מקום, האם זה יכול לקרות? כמה בקלות זה... תראה, מה שצריך להבין, דיקטטורה ודמוקרטיה זה לא דברים שמכריזים עליהם, זה תהליכים. זה בדרך כלל מתלווה לזה 2 דברים. א', הידרדרות כלכלית וחברתית. אין מדינה משגשגת שהיא דיקטטורה, ואין מדינה שהיא ענייה, פושטת רגל והיא דמוקרטיה. מתי רפובליקת ויימאר הפכה לגרמניה הנאצית? אחרי משבר כלכלי נוראי, כן. בגרמניה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, התחילה הידרדרות, גם חברתית וגם כלכלית. ולמעשה המשבר הכלכלי זה היה מנוף שלקח את היטלר ושם אותו בשלטון. כן. כשהוא בשנות ה-20 כתב מיין קאמפף, הספר הנוראי שלו, אז כולם אמרו, מטורף אחד, אין לו שום סיכוי, הוא אידיוט משוגע, אף אחד לא שם לב. גם כשכבר היה את המרד שהוא ניסה להוביל עם לודנדורף, אחד הגנרלים הנאצים. אז צריך לשים לב, גם על ההידרדרות חברתית וגם כלכלית. השילוב בין השניים, פשוט זה חוק, כמו חוקי פיזיקה, מביא לדיקטטורה. ולכן אנחנו צריכים למנוע גם הידרדרות כלכלית וגם הידרדרות חברתית. תראה, מדינות כמו קנדה, נורווגיה, שוויץ, ניו זילנד, אין חשש ששם תהיה דיקטטורה. אין? זה כביכול יכול לקרות בכל מקום. לא, זה לא יכול לקרות באף מקום. זה לא יכול לקרות במקום שהוא נהנה גם מרמת החיים גבוהה וגם רמת ההשכלה גבוהה ומצב חברתי שהוא מאוד יציב. אתה אומר שפשוט זה לא משהו ההידרדרות הזאת שאתה מתאר, כרגע אנחנו בהידרדרות הזאת. בתחילת שיחתנו, הבאת את חששך מהחברה בישראל והכיתוב. אני מאמין מאוד בעתידנו, אני חושב שאתה יודע, אנחנו כל הזמן מקטרים. קיטורים זה לא תוכנית עבודה. תראה, אני מאמין בעתיד של מדינת ישראל. כל משבר הזה גם הזדמנות, וחייבים לקחת את המשבר הזה, לנצל אותו, כדי להקפיץ אותנו קדימה. בסופו של דבר, אני כשהייתי שר האוצר אמרתי, תנו לי 5 שנים ונעשה וינקר לשוויץ. תראה, זה שכלכלה פה עדיין, הסקטור הפרטי, מה שאנחנו נהנים זה בעיקר מסקטור הפרטי חזק מאוד, מצליח, תסתכל, אנחנו כרגע במרכז תל אביב, תראה פה אנשים מתהלכים, בתי קפה, באמת, תראה אנשים מחייכים, וזה למרות כל הנסיבות. כן. ואנחנו שנה, במלאת שנה, מאותו יום נוראי, 7 באוקטובר. אז יש פה גם את הרצון הזה, לחיות. יש פה רצון משהו, אתה יודע, של יצירה, של לעבוד, ליצור משהו חדש, להצליח. ואני חושב שאנחנו אכן, כמו שאמרתי כרגע, בתקופה מאוד מסוכנת של הידרדרות חברתית וכלכלית, והממשלה הזאת עשה הכל כדי לפגוע באחדות העם,
וזה לא רק בנושא, אמרת, הזכרנו חוק הגיוס, אבל גם דברים נוספים. כך למשל הפגיעה הזאת במעמד הביניים. עכשיו אני מסתכל על הצעת התקציב שזאת הזיה. אתה יודע, הניסיון הזה כרגע להכניס יד לכיס של אותם אנשים, אותו מעמד הביניים, שמשרת בצה"ל, עושה מילואים, עובד, משלם מיסים, זה מקומם. מה זה רוצים להטיל מס, אתה יודע, מס רווחי הון, 25%, כן. מס על הקרנות ההשתלמות. אתה יודע, טייקונים לא צריכים קרן השתלמות. אלו שתורתם אמונתם אין להם קרן השתלמות. כן. אם יש דבר שהכי מאפיין את מעמד הביניים, זה החסכונות האלו, קרן השתלמות, קופות גמל, אז על זה רצים כרגע להטיל 25% מס. הייתה לו הזדמנות פעם ב6 שנים להוציא את הקרן השתלמות בלי מס, בלי כלום, לסגור כל החורים, כל המינוסים, לעזור לילדים. אז על זה אתם רוצים לשים מס כרגע, 1,400,000,000 שקל, כן. שאתם רוצים לגבות מזה, תוותרו על כספים קואליציוניים. כן. תמיד במצבים כאלה לאורך ההיסטוריה, המעמד הביניים הוא מי שחוטף. תראה, גם צריך להבין שגם לשאלה הקודמת, כדי שמדינה תהיה דמוקרטית, שהיא תהיה משגשגת, שהיא תהיה שוחרת שלום, דבר הכי חשוב זה מעמד הביניים. כשאתה לוקח מדינות הכי מצליחות בעולם, קח את נורווגיה, קח שוויץ, אין שם כמעט טייקונים, 95% מהאוכלוסייה זה מעמד הביניים חזק ומצליח, 3% אנשים עשירים מאוד, ו2% זה כל מיני לא יוצלחים, כי להיות עני ולהיות במצב כלכלי נואש. חסר בית בנורווגיה זה חריג. בנורווגיה, בשוויץ זה גם כישרון מיוחד. זה כנראה כאלה קוני עליהם. ממש, צריך ללמד איך עושים את זה גם. כן, זה גם צריך כישרון מיוחד. אבל אני אומר לך, אבל 95% אוכלוסייה זה מעמד ביניים חזק. כן. כשאני משווה למשל למזרח התיכון, אתה תסתכל, 95% מאוכלוסייה זה עוני, ו3% זה משהו עשירים, טייקונים בקנה מידה שלא קיים בשום מקום בעולם, ו2% זה מעמד ביניים, בדיוק הפוך. כן, לכן פה אנחנו כל הזמן במין ערבוביה, פה מין צונאמי, כל עוברת על מזרח התיכון, כל תסתכל מה קורה פה, עזוב אותנו, אבל מה בסודן, מה בלוב, מה בתימן, מה בעיראק. סוריה פה. סוריה, זה הכל פה צונאמי. אני רוצה שניכנס לעניין המזרח התיכון ברשותך, ונעשה את זה בדרך של, אני רוצה לחלוק ציטוט שלך, אתה בעצם הוצאת דוח 2016, שתיארת בו שבקרוב מאוד חמאס יעביר את המלחמה לתוך שטח ישראל. לא, אני ציינתי 22, אני גם ציינתי מתי ציינת שזה גם יהיה ב-22. טעיתי בשנה, לדעתי בגלל הקורונה, אבל ציינתי מתי זה גם יקרה. אז מה שאמרת זה שגם חמאס יעביר את המלחמה לתוך שטח ישראל, והוא ייצור מתקפה רחבה ומפתיעה, ויקח בה גם בני ערובה. מה גרם לך לחשוב על זה? והאם משהו השתנה מאז שזה קרה בתפיסה שלך של חמאס והאזור? תראה, קודם כל אני חייב לציין שאם יש לי משהו שאתה יודע, אני לא ישן איתו טוב, זה מה לא עשיתי על מנת לשכנע את האחרים, כי לא הקשיבו לך. כשב6:30 התקשר אליי הדובר שלי בשבת, אומר, תשמע, קורה משהו בדרום, פתח טלוויזיה, פתחתי, אמרתי, הבנתי מה קורה. מיד חשבתי על המסמך הזה מ-2016. מה קרה ב-2016? לא שאני חכם כזה. אתה יודע, שר הביטחון מגיע בבוקר למשרד, נוחתים אצלו לשולחן ערימות של מסמכים. כל מיני אמן וזירה פלסטינית ואיראנית ושב"כ ומוסד ומל"ל וכל מיני עוד, ואתה צריך לעשות גם באיזשהו תעדוף ולראות קשה מאוד גם בים הזה של מסמכים להתחיל. התחלתי לקרוא את כל המסמכים גם בנוגע לחמאס, וכל מה שקראתי אמרתי, לדעתי אנשים לא חיים את המציאות, לא מבינים. אמרתי אז למסקץ שלי, יאיר קולס, אני לא רוצה לקרוא כל הניתוחים של ה-8200 והאמן וזירה פלסטינית ויו"ש, מתאם פעולות בשטחים,
אני רוצה לראות את המקור. אני יודע לקרוא כמוהם, אני יודע לנתח בדיוק כמוהם. תביא לי את המקור, לא רוצה את הניירות שלהם. הביאו לי שם ערימה של זה מונח שכבר ידוע, חומר שחור, חומר כזה, של המסמכים ממש. קראתי. אחרי זה אספתי את כל הצוות שלי, עמוס כץ, ראש מטה, יועץ שר הביטחון למודיעין, עוזר מסקץ. אמרתי, כרגע אני מתחיל לכתוב מסמך, ובו צריך להגן אותו והכל. כתבתי מסמך, 11 עמודים, וכמו שאמרת, נתתי בדיוק אחד לאחד. גם ציינתי שם שבאמת זאת הכוונה של חמאס, לכבוש יישובים, לקחת בני ערובה, זה יגרום לזעזוע בחברה הישראלית. כתבתי ששם שום קיר, שום חומה לא עזרה אף פעם, לא מנהרגיים או קו מז'ינו במלחמת העולם השנייה, לא קו בר-לב ביום הכיפורים. אמרתי, כל השם טעות וחייבים כרגע לפעול. בקיצור, גם הם לא הסכימו איתי, גם הצוות שלי אמר שהם ממש לא הסכימו. העברתי את המסמך הזה במסירה אישית, ידנית, בנוכחות מסקץ, כי ידעתי אם יש לי עסק לראש הממשלה בנימין נתניהו, והעברתי את זה לרמטכ"ל דאז גדי איזנקוט ולראש אמ"ן דאז הרצי הלוי. אף אחד לא קיבל, כולם אמרו שאני ממציא חולם, זה הכל אני רוצה להרים כערים וכו' וכו'. דרשתי להביא את זה לקבינט, הצגתי את זה בקבינט, גם שם. המתנגדים הכי חריפים אמרו, אתה לא מבין כלום, אז היו כבר חברים בקבינט, יואב גלנט וישראל כץ, כמובן גם ראש ממשלה לא קיבל את זה, ובקיצור מרחו את זה. ואתה אומר שהחרטה הגדולה שלך ביותר היא ששם לא התעקשת עוד. לא יודע, למה לא... אני בדרך כלל הופך שולחנות, אבל כנראה הייתי צריך להפוך גם את הקירות והתקרה. לגמרי. כי, אתה יודע, בדרך כלל הייתי סופר עד אחד ונרדם. גם מה שאנשים לא האמינו לפני הכרעת הדין במשפט שלי, הלכתי לישון ונרדמתי. כן. מה-7 באוקטובר מבחינתי... להירדם זה כבר הפך למשימה. לגמרי. אתה, אפשר לזקוף לזכותך את זה שאתה לאורך כל הקריירה שלך, אתה הסתכלת לאויב בעיניים, לא ייפית את המציאות ואמרת דברים שלא... לא רק אויב, תשמע, אם היו מקשיבים קצת יותר, אתה יודע, זה כמו זעקת קסנדרה. אם היו... ב-18 העברנו תוכנית, אני העברתי בקבינט, מיגון הצפון. נתתי הנחיה להקים חיל טילים. כל הדברים האלו קברו מיד אחרי שעזבתי. אם היו ממשיכים עם תוכנית מיגון הצפון, עם חיל טילים, היום היינו נמצאים במצב אחר לגמרי. פשוט במצב אחר לגמרי. כן. וגם אז, אם היו מקשיבים והיינו גם מסכלים את כל ראשי חמאס, אז ב-16, 17, לא היינו מגיעים למצב כפי שהגענו. כן, אבל זה נורא פרקטי, ברמה, אתה יודע, הרעיונית. תראה, ברעיונית צריך להבין, אנחנו פשוט נוטים לייחס את החשיבה שלנו, מנטליות שלנו לצד השני. כן. כשזה הפוך לגמרי. אני זוכר כל הוויכוחים שהיו במטכ"ל וכל הסיפורים, אתה יודע. ב-16 כינסתי ישיבה של צמרת מטכ"ל עם כל מיני חכמים לשעברים, ודיברתי, רציתי לדון על מכת מנע בלבנון, על חיזבאללה, אז כולם כמעט התעלפו שם. הבנתי שאין עם מי לדבר. אבל למה, תראה, מה למשל בהקשר של חמאס? אמרו לי, תקשיב, אתה לא מבין. חמאס מארגון טרור הפך לשלטון. החמאס כרגע דואג גם לתעסוקה של אנשים, גם לרווחת תושבי עזה, לבריאות. זאת אומרת, חבר'ה, זה פשוט לא מעניין אותם. מה אתה... כלומר, כל פעם אמרו לי, אתה עם המנטליות רוסית שלך, מה אתה מבין פה במזרח התיכון? אמרתי, אתם חושבים במונחים שלנו ומייחסים את זה לצד שני. מה שראינו לאורך השנים, לצד שני שום חשיבות בחיי אדם. הם לא מייחסים לזה שום חשיבות. אם הם למשהו, באמת משהו מחשבים, זה טריטוריה. זה חשוב בשבילם. קרקע, טריטוריה, אבל לא חיי אדם.
כן. אז אצלנו הכל הפוך היה. גם עכשיו. האם גם הפיקו עכשיו, לקחים? זה לא. מה שאני שואל. כי הקונספציה כביכול זה מה שאתה מתאר בדיוק, זה מה שאומרים שהתנפץ, שכבר לא קיים. גם עכשיו מדברים הסדר מדיני. איזה הסדר מדיני? תראה, אנחנו עשינו 3 הסדרים מדיניים מול לבנון. כולם קרסו. כלומר, היה הקמת כוח יוניפיל ב-78, ב-2000 הייתה הודעה של קופי אנאן, אז מזכ"ל האו"ם למועצת הביטחון, שישראל עמדה בכל ההתחייבויות וחזרה לקווים בינלאומיים, והיה ב-2006 1701. ההסדרים המדיניים הם לא חשובים. מה שחשוב, שחיזבאללה וחמאס לא מוכנים לוותר על השאיפה המרכזית שלהם להשמיד את מדינת ישראל ולא על ההתעצמות. אז זהו, אז ברגע שהם לא מוותרים על הרעיון המרכזי שלהם להשמיד את מדינת ישראל, וכל מה שהם רוצים כרגע, פסק זמן להשתקם ולשקם את העוצמה הצבאית שלהם, אז אתה עוד פעם רק מרוויח איזשהו פסק זמן. השאלה שלי, אתה יודע, איך אנחנו מבטיחים כרגע 77 שנה בלי מלחמה? אוקיי. המדינת ישראל בשנה הבאה נציין 77 שנה. מאז 48 אנחנו ביום הראשון של הקמת מדינת ישראל התחילה מלחמת השח. כן. ועכשיו אנחנו, אחרי 76 שנה וחצי, אנחנו במלחמת חרבות הברזל. ובאמצע יש לנו אין ספורים, ומבצע קדש, ומלחמת יום הכיפורים, כל השאר, כן. ושלום הגליל, ולבנון השנייה, וכל השאר. אני לא רוצה כרגע, אם אנחנו הגענו למשבר, והגענו לאן שהגענו, אסור שאנחנו עוד פעם נרוויח רק פסק זמן, בין 7 ל-10 שנים, ותוך 7-10 שנים נחזור עוד פעם למלחמה. זה מעניין, כי א' היה פה יאיר לפיד לפני כשבועיים, והוא אמר שהרגע שבו אתה הכי מוביל במלחמה, זה הרגע שאתה צריך בו להגיע להסכם, כי ההזדמנות הזאת לא תחזור. ואני גם חושב שזה תקף לגבי כל הקבינט, שזה מה שהוא שואף אליו. לא, אני חושב שמה שהם שואפים, זאת הפסקת אש שתביא אותנו תוך עשור מקסימום לעוד מלחמה. לגמרי, אני מסכים לגמרי. מה עושים אבל, ואיך אתה מגדיר ניצחון כרגע? כי אתה צריך במקום הסדר מדיני לגבות מחיר. העיקרון שלי זה לא הסדר אלא גביית מחיר. ברגע שצד שני אתה לא גובה ממנו מחיר, אז הוא חוזר לנקודת התחלה, לעמדה, לפוזיציה הקודמת, לוקח פסק זמן, מפיק לקחים, מתעצם ומתחיל חזרה. ברגע שהוא ידע שעל כל תוקפנות, על כל התקפה על ישראל, הוא ישלם מחיר, הוא לא יעשה את זה. כשלם מחיר פעם אחת, פעם שנייה. בואו ניתן לך 2 דוגמאות, הכי כאילו קיצוניות. קח את תימן וסוריה. לא יכול להיות שגם תימנים וגם סורים כל הזמן מאפשרים, תוקפים אותנו ישירות, התימנים, החות'ים תוקפים אותנו ישירות, לא תימנים, חות'ים, תוקפים אותנו ישירות, כן. ובסוריה למעשה הפכה לבסיס עורפי של כל למרלוג, מרכז לוגיסטי של כן. כל אויבינו. כן. שם יושבים גם חיזבאללה, גם איראנים, גם מיליציות שיעיות. ואנחנו פה צריכים להעביר. למשל, הייתי מתקשר ישירות לאסד, הייתי מעביר לו מסר, גם פומבי, דרך תקשורת, גם בצינורות דיפלומטיים, גם בצינורות מודיעיניים, הייתי גם מתקשר לפלאפון האישי שלו. אין לנו בעיה. כן. והייתי אומר לו, יא כלב, אם אתה לא מפסיק את המצב הזה, אנחנו ניקח לך את החרמון הסורי. החרמון הסורי הוא מרוחק מחרמון שלנו, הפסגה 14 קילומטר, אני מניח. זה יותר על גבול סוריה-לבנון. ומה שחשוב הוא 600 מטר יותר גבוה מחרמון שלנו. אתה פשוט משם צופה, כמו על כף היד אתה רואה את כל דמשק, ולא רק דמשק, כל לבנון. אתה שם מציב, אני יודע, 100 טילי נוגה, בכינון ישיר על המתחם שכולל ארמון הנשיאות, 100 טילים, אתה לא נשאר זכר מארמון הנשיאות ומכל המתחם. עכשיו, ברגע שלקחת לו את החרמון הסורי, זה מחיר. זהו. ואתה אומר, פעם הבאה יהיה עוד מחיר. שנייה, אני צריך כמה הבהרות ברשותך, זה פה המון דברים בבת אחת. אז א', אתה מדבר בנוגע למחיר.
הבעיה שלנו, שאנחנו נלחמים מול ג'יהאד, זה בכל החזיתות, הוא שמחיר של חיי אדם לא מזיז לו. אתה מדבר על שטח. אני מדבר על כל מה שכואב לכל אחד. גם הארגון כמו אונר"א חייב לשלם מחיר. גם, כמו שאמרתי, החות'ים. תראה, מה השטות שאנחנו עושים עם חות'ים? תראה, קודם כל, זה שאין לנו טילים, חיל טילים, אז אתה שולח, אתה יודע, ממש להקה שלמה של המטוסים, וכל שעת מנוע, אני לא רוצה להזכיר כמה עולה שעת מנוע של F-35, ואתה צריך לעשות שם תדלוק באוויר, ואתה מסכן גם את הטייס וגם את הפלטפורמה וכו' וכו'. טיל בליסטי, אתה לוחץ על הכפתור, תוך 12 דקות הוא נוחת בכל נקודה, גם בתימן או גם באיראן. אבל מעבר לזה, הרי החות'ים לא שולטים בכל התימן, הם יושבים בסאנה. יש ממשלה מקובלת על קהילה בינלאומית שיושבת בעדן. יש עוד כל מיני שם קבוצות חמושות שלא, בלשון המעטה, לא אוהבים את החות'ים. אנחנו צריכים לספק להם מודיעין, נשק, הדרכה, גם אם צריך כסף, שהם יתלבשו על החות'ים. שהחות'ים יהיו עסוקים בהישרדותם. לא בתקיפות על ישראל. אז לכל חזית יש מחיר משלה. אנחנו יכולים לכל חזית, לכל אויב, לגבות ממנה מחיר, ומכל אחד. אז אוקיי, אז אתה נגעת בעצם, סוריה ותימן זה דוגמאות, ברור לגמרי כדוגמאות, הם גם דוגמה למדינות שקרסו, אין להם שם שום, זה כאוס אין מעמד ביניים, אין סכסוך כלכלי. בדיוק, אז מזה אנחנו צריכים הכי להיזהר, זה מה שבעצם אנשים כמו יאיר לפיד אומרים, בוא נגיע להסדר, זה משהו שאנשים כאלה לא יכולים לעשות. במקום הסדר חייב להיות גביית מחיר. הם כולם מדברים על ההסדר, אני מדבר על גביית מחיר, זה גישה שונה לחלוטין. אז מה בעצם, איך אנחנו מנצחים עכשיו, כדי להגיע, כמו שאתה אמרת, 77 שנים של סגסוג ללא מלחמות. זה נשמע כמו שלום הכי אופטימי. תראה, שלום, אומר לך, כדי שיש שלום, אתה צריך שכל המדינות פה יהיו במעמד שלך, כלומר מדינות דמוקרטיות משגשגות. בסקנדינביה לא תפרוץ מלחמה, כי כל שוודיה ופינלנד ודנמרק, כולם זה מדינות משגשגות עם מעמד ביניים חזק. פה אתה רואה 98-99% של כל הקורבנות, כל השפיכות דמים במזרח התיכון לא קשור לסכסוך שלנו. נכון. במלחמה רק 98% של המוסלמים נרצחו על ידי מוסלמים. חד משמעית, כן. תסתכל מה קרה במלחמת איראן-עיראק, מה קרה בפלישה של סדאם חוסיין לכווית, מה קורה בלוב. תימן זה דוגמה ל-400,000 אנשים. תימן, סודן, בסוריה 500,000 איש. כן, סוריה. שם יש 5 מיליון פליטים, 7 מיליון עקורים. אתה נוגע בדיוק בנקודה שאולי אין אפשרות פה לקיים. לא, יש אפשרות לקיים את זה. איך? שאף אחד לא ירצה להתעסק. ברגע שאתה גובה מחיר, אף אחד לא רוצה להתעסק. תראה, בג'ונגל, כולם תוקפים את כולם, אף אחד לא תקף את אריה. כי למה לא רוצים להתעסק עם אריה? תסתכל, מישהו רוצה להתעסק עם הסינים? לא, כי סינים לא יודעים חוכמות. מבינים שעם סין עדיף לא להתעסק. כן, סין זה דיקטטורה, אבל. אבל אתה יכול להפוך פה למדינה משגשגת, וגם שאף אחד לא יתעסק. ברגע שאתה גובה מחיר, אז אף אחד לא יתעסק איתך. אבל האם אתה מדבר על הרתעה? זה הרתעה, אבל לא רק הרתעה, אלא גם נכונות, אתה יודע, להשתמש ביכולות שלך, לא להפוך לנמר של נייר, כי אנחנו בשנים האחרונות הפכנו לנמר של נייר. כלב נובח ולא נושב. כן, ממש. אני מבין, אבל איך, אוקיי, אז בוא נחזור מזה למלחמה הנוכחית, כי זה נשמע לי רחוק, 77 שנים של סגסוג, נשמע לי כמו משהו ש... אז אני אומר לך, אני לא מדבר על שלום במובן של סקנדינביה. כן, אתה לא מדבר על זה. אבל אני מדבר שבאמת בלי מלחמה יהיו חיכוכים, והיו פה מבצעים, והיו כל מיני, נצטרך לעשות כל מיני כנראה פעולות. קח אותי אז אבל המלחמה לא תהיה. כי גם נגעת בעניין החיסולים. הבנתי ממך שאתה חושב שזה משהו חשוב בהקשר הזה. אני דרשתי את זה ב-2016-2017, לבצע, היה מבצע מוכן על השולחן, שראש הממשלה הקפיא אותו, לא רצה. אנחנו נמצאים עכשיו אחרי חיסול גם של נסראללה וגם של סינואר, ואני לא רואה שהטילים פוחתים, ושישראל נראית יותר טוב בעיני האויבים. לא, כל עוד הם לא ויתרו על הרעיון חיסול של מדינת ישראל.
ועל ההתעצמות אתה חייב כרגע לגבות מחיר. מחיר כבד, כואב, מוחשי. כלומר, אם אני לוקח לבנון למשל, תראה, מה אנחנו רוצים למנוע בגזרה הצפונית? כיבוש הגליל, ראינו שהייתה להם תוכנית סדורה לכיבוש הגליל, ופגיעה, כמו אתמול, לצערי נהרג עוד חייל מילואים, תותחן, מירי נ"ט, כי זה לצערי הדבר הכי אפקטיבי. יש להם כל מיני 4 סוגי ענידי טילים עיקריים, פלג ואלמס וקורנט, אז הטווח המקסימלי של אותם טילי נ"ט זה 15 קילומטר. 15 קילומטר זה גם משהו שאתה, ברגע שיש לך רצועה כזאת, הם לא יכולים לכבוש שום יישוב יהודי. אז מה שאתה צריך ליצור פשוט לקחת מחוף הים הלבנוני עד גבול סוריה-לבנון, פס של באמת בעומק 15 קילומטר, שזה יכלול גם צור, גם נבטיה, גם, אני יודע, חצביה, מרג'יון. אתה מדבר ממש על כיבוש שטחים בלבנון. אתה לקח ואני אומר, אני סוגר. אתה לא מיישב שם. אני לא מיישב, אני לא רוצה שם התיישבות, אני לא רוצה שם ריבונות ישראלית, כלום. אבל אני סוגר הרמטית. אמרתי, עד שחיזבאללה לא מוותר על הרעיון לחסל את מדינת ישראל, עד שהוא לא מוותר על התעצמות, השטח הזה הוא סגור. אין שם מעבר בין מצד לצד. אבל אוקיי, אז אני יכול להגיד לך איפה אני שומע בעיה, כי אני חושב שכרגע הקבינט, הממשלה, כל מי שמקבל החלטות בנוגע למלחמה, מגדיר את האויב כחמאס וכחיזבאללה. ממש כארגון, ואז באים לחסל כביכול, אבל אתה מדבר על חיסול של רעיון, אתה רוצה תזנחו את האידיאולוגיה שנוגדת את ישראל. תקשיב, מה שאני רוצה שיש ממשלת לבנון שתיקח אחריות, שלא תגלגל אל האחרים. הרי אנחנו פותרים את ממשלת לבנון, יש ממשלת לבנון, יש צבא לבנון, מה פתאום אנחנו פותרים? אתם תשתלטו על החיזבאללה, עשינו לכם רוב העבודה, למה אתם עכשיו לא בוחרים נשיא? אנחנו מפריעים לכם לבחור את הנשיא. יש כל הזמן מדברים לחזק את לבנון, לחזק את ממשלת לבנון, צבא לבנון. בבקשה, תחזקו, אבל שאנחנו נראה לזה תוצאות. מה פתאום אנחנו פותרים את ממשלת לבנון מכל אחריות? תיקחו אחריות על כל מה שנעשה אצלכם. ומה בנוגע לעזה? אותו דבר, אתה אומר, איך אני גובה מחיר מעזה? מבחינתי, אני סוגר את הגבול הרמטי. אין יותר מעברים. אני לא מספק להם לא חשמל, לא מים, לא דלקים, לא סחורות. אנחנו צריכים להיפטר מאחריות על רצועת עזה. אני שומע את כל האנשים האלו מדברים על ליישב את רצועת עזה, להקים יישובים יהודיים. כן. קודם כל, תשקמו את כל היישובים בצפון, תשקמו כל היישובים בעוטף עזה. אתם הממשלה, אתם עוד לא מצליחים לשקם אף יישוב, לא בצפון ולא בדרום, אתם מדברים איתי כרגע על ההתיישבות ברצועת עזה, מאיפה נפלתם, מאיזה פלנטה? כן. אתה יודע, ועוד פעם, בניגוד לאחרים בממשלה הזאת, חלק מהאנשים מאוד חשובים בממשלה הנוכחית הצביעו בעד ההתנתקות, אני הצבעתי נגד ההתנתקות, כן. כי הבנתי לאן זה הולך. לי היה ברור לאן זה נוסע. הסיבה שאנשים עכשיו רוצים ליישב שם מבחינת התיישבות, זה עניין, אתה יודע, ארץ ישראל השלמה, כביכול. זה עניין גם זה לא עניין של... וגם זה וגם ביטחון, כביכול. זה כאילו... זה לא ביטחון ולא זה, זה תפיסה משיחית. משיחית. תפיסה מין באמת אנשים אני מבין, מה שאתה אומר בפועל נשמע לי כמו 10 שנים מלחמה. לא, אני חושב שאפשר פה תוך מספר חודשים, חודש עד 3 חודשים לסיים. תראה, ברגע שלממשלה הזאת פשוט לא קיים end game, לא לגבי עזה ולא לגבי לבנון. לגמרי. אתם יכולים להתווכח איתי על ה-end game מה שאני מציע, תביאו משהו אחרת. בוא תביא אותו אז יותר ברמה ברורה. מה אתה אומר, כמה חודשים שמה קורה בהם? אני אומר לך, אני פשוט... סוגר הרמטית את הרצועת עזה, מבחינתי מצרים, ליגה ערבית, יש 22 מדינות ליגה ערבית, תיקחו אחריות. אנחנו מתייחסים לרצועת עזה כמו לכל מדינת אויב, כמו לסוריה, כמו ללבנון. אנחנו לא רוצים לכבוש אף אחד, לא רוצים ריבונות שם ישראלית. מה שאנחנו כן רוצים, שלא תהיה שום פעילות טרור. ברגע שנזהה פעילות טרור, נפעל מיד.
מהאוויר, מיבשה, חופש פעולה מבצעי לצה"ל, כמו שפועלים בג'נין או בטול כרם. אם צריך להיכנס פעמיים בשבוע לכל מיני כניסות יציאות, ניכנס. אבל לא ניתן, שוב, לא להתרגם ולא להתעצם, ולא להתארגן לארגוני טרור. כן. אבל מבחינתנו זהו, יש לכם נמל אל עריש, הכל דרך אל עריש. דרך ישראל כלום, גורנשט. זה נשמע כמו משהו מאוד החלטי, שצריך לכלול בתוכו. אנחנו חייבים להתנתק מאז, הרי ב-2005 לקחנו על עצמנו את הטרלול הזה, התהליך המטורלל הזה נקרא התנתקות. אבל עשינו התנתקות חד סטרית. גירשנו יהודים, הרסנו יישובים, אבל המשכנו לספק להם כל הדברים החיוניים, ואפשרנו להם להיכנס לתוך ישראל. פשוט טירוף. אבל כאילו יש שם בעצם את העניין של ארצות הברית, וכל הלחץ הבינלאומי שלא מאפשר לך לעשות שם הכל. תראה, קודם כל צריך לציין ארצות הברית באמת ידידה אמיתית, פרטנר אסטרטגי הכי חשוב, ואנחנו חייבים להם הרבה ולא צריך לשכוח את זה. דבר שני, לא תמיד הסכמנו, אבל צריך להגיד את זה על השולחן, לא להסתיר ולא לנסות לרמות אותם. תראה, הם לא היו, בזמנו הם ממש, נגדיר את זה ככה, לא התלהבו מהפצצה של הכור בעיראק, לא בסוריה. בסוריה אני כבר הייתי חבר בקבינט, ואני זוכר בדיוק איך ומה היה. היו החלטות לא פשוטות. אגב, זו ההחלטה האחרונה אמיתית שקבינט הישראלי קיבל על השמדת הכור בדיר אזור. כן. זה באמת הייתה החלטה, אתה יודע, הרבה ישיבות, שום דבר לא דלף, דיונים רציניים. וזה היה להמרות את פיה של ארצות הברית בעצם. בטונים גבוהים עם הרבה ויכוח בתוך הקבינט הישראלי, בסוף ההחלטה נפלה. כן. השמדנו, והיום ברור בדיעבד כמה טוב שהשמדנו. אז אתה אומר, ארצות הברית גם עכשיו לא בדיוק, לא, צריך להקשיב, אבל צריך גם לנמק ולהסביר. הם לא התלהבו גם מחיסול נסראללה, אבל העובדה שחיסלנו אותו. אז כלומר, אנחנו באמת, תראה, האג'נדה שלנו ואמריקאית הם לא נפגשים. למה לא? תראה, כי אצלנו בסדר היום שלנו 3 סעיפים ראשונים זה איראן, איראן ועוד פעם איראן. בארצות הברית זה סין, רוסיה, מלחמה באוקראינה, כל הזרם הלא חוקי של כל מיני פליטים מדרך מקסיקו לתוך ארצות הברית. כן, על זה הבחירות. מבקשי מקלט. כלומר, אצלם, תראה, אני מסתכל בכל הימים האלו, מה שם באג'נדה האמריקאית. שתבין, הנושא של מזרח התיכון זה בשוליים. כן. יש לך הפלות ומצב כלכלי וווקיזם וכל זה, כן, לגמרי. כן. מסתננים בלתי חוקיים. כלומר, האג'נדה שלהם היא אחרת משלנו, אפשר להבין, הם מעצמה עולמית עם אינטרסים אופקי עולם. אבל היגידו שבעצם המקום שלנו פה משמר את האינטרס שלהם גם אם הם לא לגמרי כן, אז לכן, לא, אנחנו ללא ספק, תראה, השיתוף פעולה שלנו מתבסס על הערכים משותפים. וצריך להבין שפה כל האסלאם הקיצוני שרצה להשמיד אותנו, כי הוא רואה בנו את הנציגות, אנחנו מייצגים את התרבות המערבית, כל התרבות הקלאסית, הערכים המערביים. זה מה שמפריע להם. כן. אנחנו, אתה יודע, הבסטיון, אנחנו הבסטיון שלהם פה במזרח התיכון, אנחנו המוצב הקדמי של הציביליזציה המערבית במזרח התיכון. ולכן אנחנו אויב מספר אחת של איראן גם. כן, איראנים זה משטר דתי קיצוני, משטר מן באמת שמכריז חדשות לבקרים שהיעד המרכזי שלו חיסול ישות הציונית. ולכן גם פה, זה שמדינות במערב מקיימים יחסים דיפלומטיים ומדיינים ומנהלים איתם שיח, גם זה משהו שהוא לא סביר. כן. אנחנו יכולים להיכנס פה לעניין של איראן עצמו. יש עוד זמן ברשותך. יש פשוט כמה דברים זמן יש, אני לא יודע אם למי שיש סבלנות להקשיב. תתפלא, אתה לא תאמין כמה.
באמת, מסתבר שיש, אני גם מופתעתי מזה בעצמי, שיש קהל שרוצה תוכן ארוך, עמוק, ועם כמה שיותר... טוב, מעניין. לגמרי, כן, תופעה מעניינת. בעולם השטחי זה... בדיוק, לצד הטיקטוקים, וזה, אנחנו בעולם העמוק. אתה יודע של הכותרות, בדיוק, הצהובונים. של הפושים ברשתות. לא, אנחנו לא שם, אנחנו לא בזה. אז אני רוצה כאילו, מעניין אותי עדיין ענייני הניצחון במלחמה, כי זה לא היה לי משהו ברור לגמרי. לפני שנתקדם לעוד נושא שלם שמעניין אותי, אתה בעצם, לא הבנתי בדיוק מהי הגדרת הניצחון שלך, והאם היא שונה משל הקבינט כרגע? תראה, כשאתה מנצח, אף אחד לא שואל מי ניצח ומי הפסיד. אתה יודע, באחרי 6 הימים אף אחד לא שאל מי ניצח ומי הפסיד. כשמתחילים שאלות מה זה ניצחון ומי ניצח ומי הפסיד, אז כבר הפסדת. כבר בעיה, כן. אתה כבר בבעיה. אבל אז אנחנו כבר בבעיה. אז אתה צריך לסיים את זה ככה, ותראה, אני תמיד אומר, תדמיין כמה בתים. בית אחד נקרא חיזבאללה, בית השני נקרא חמאס, בית השלישי נקרא חות'ים, בית רביעי מיליציה שיעית בסוריה, עוד בית מיליציה שיעית בעיראק, ובכל הבתים אורות דלוקים, וכולם מקבלים את החשמל, את האנרגיה, מהגנרטור, שהוא מספק את החשמל לכולם. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו רצים מבית לבית ומנסים לכבות כפתור. במקום לדפוק את הגנרטור ולהשמיד את הגנרטור. שזה איראן. שזה איראן. בלי איראן, תראה, אין חיזבאללה, אין חמאס, אין ג'יהאד אסלאמי, גם אם קיימים זה רבע כוח, כי רוב הכסף, בטח 90% של החימושים, של ההדרכה, של המודיעין, של הגיבוי פוליטי אידיאולוגיים, כולם מקבלים מאיראן. ולכן אתה חייב בסופו של דבר ללכת על הראש של האיראנים. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיכנס לעוד מלחמת התשה מול איראן. אתה יודע, כל יום של מלחמה כרגע, היום עולה לנו בין 400 ל-500 מיליון שקל. תלוי איזה יום. אבל בין 400 ל-500 מיליון שקל אנחנו כבר שנה. בסוף מישהו יצטרך לשלם את הכסף הזה. זה מעמד הביניים. בקופה בסוף משלמים. כן. אז אנחנו צריכים כמה שיותר עימות קצר עם האיראנים. כשאני שומע, אתה חייב להגיב פרופורציונלית מול איראן. פרופורציונלית זה להנציח, לגרור אותנו לעוד מלחמת התשה. אתה צריך להגיב שם בצורה מקסימלית, לא פרופורציונלית. זה להפציץ את הכורים שם. אתה חייב לתת שם מכה מוחצת, שאחרי זה הם לא יכולים לקום עליך. תראה לי אותה רק. תראה, יש לך שם 4 סוגים של המטרות. אז יש לך את כל התשתית האנרגיה, כל התשתיות האנרגיה, שהם גם בעיקר מרוכזים שם ב2-3 מקומות, אוקיי? של גז ושל הנפט. יש לך את כל הנושא של האתרים הגרעיניים, איפה הם מפתחים את הנשק גרעיני. יש לך את כל הנושא של הבסיסים צבאיים, כל הנ"מ, כל המשגרים וככה, הקבוצה הרביעית של היעדים זה כל המרכז שלטוני, כל הפוש, גם צבאי וגם שלטוני. זה יש לך 4, אתה חייב ללכת על כל 4. בבת אחת. בבת אחת. למה לא עושים את זה? זה משהו אחר, זה העניין, אבל נראה לי, לא? תראה, אתה יודע, זה מזכיר לי, מי שזוכר, אם אתה זוכר, היה פעם מפקד חיל האוויר בני פלד. הוא היה גם מפקד חיל האוויר ביום הכיפורים. והוא כתב אחר כך ספר, זיכרונות, ושם יש קטע אחד שהוא מדהים. כבר אנחנו ידענו שהמצרים והסורים הולכים לתקוף אותנו. והוא בא לגולדה מאיר ואומר, חייבים להקדים, בוא ניתן מכה מקדימה. ואומרת, לא, אני לא יכולה, כי אני הבטחתי לקיסינג'ר שאנחנו לא נהיה ראשונים. וכל השאר היסטוריה ספגנו. ואז אחרי זה אומר שיצא לו שם לדבר בדיעבד עם האמריקאים, והוא שאל אותי, מה הייתם עושים לו אנחנו היינו נותנים מכה מקדימה? התשובה שלהם הייתה, היינו מבינים אתכם. אז גם פה, תשמע, אנחנו מבינים את כל המגבלות ואת כל האינטרסים האמריקאים,
השאלה כרגע מבחינתנו be or not to be. ולכן אין לך פה הרבה אלטרנטיבות. אבל אתה חושב שהאמריקאים כובלים את ידינו? אני חושב שאנחנו תמיד מנסים להפיל על האמריקאים, על קהילה בינלאומית. אתה אמרת בעצמך מקודם שהרתעה ללא יכולת ביצוע היא כלום. כן, ללא הוכחת ביצוע. ולכן אני אומר, יש פה בעיה של חולשה. יש פה חולשה, אין תהליך קבלת החלטות. תראה, פעם אחרונה שבאמת היו דיונים משמעותיים על איראן, זה היה בין 2009 ל-2011. אני זוכר, אז הייתה שישייה מפורסמת. בהתחלה זו הייתה שישייה, אחר כך שביעה, שמינייה, וזה התחיל כמו שישייה. לא הסכמתי עם אף אחד שם בשישייה הזאת, אבל היו אנשים רציניים. כלומר, היה נתניהו ראש ממשלה, אהוד ברק שר הביטחון, בוגי יעלון שר לעניינים אסטרטגיים, דן מרידור ובני בגין, ואני כשר החוץ. כל אחד בא עם ידע, עם הניסיון, עם באמת תפיסה, וכל אחד, גם כשלא הסכמת איתו, ידע להציג ולנמק, הייתה לו ארגומנטציה לגישה שלו. עם מי הוא בדיוק היום מסוגל שם לקיים דיון כזה? ובאמת היו שם שורה של דיונים משמעותיים, רציניים, ושום דבר לא דלף החוצה. היום גם אין פורום שהוא מסוגל, שניתן שם לקיים דיון כזה. משמעותי. זה נורא, אבל... כן, זה נורא. זה נורא. אתה אומר, יד ימין לא יודעת מה יד שמאל עושה. כן, אין להם מושג על מה שם מדברים. אז מה עושים עם זה? אז אני אומר לך, קודם כל שאלת אותי לגבי איראן, ואיך ומה ומה. אנחנו לא צריכים כל הזמן לחפש אשמים ולהפיל על מישהו, על ארצות הברית, על אירופה, על האום. קודם כל, פה יש חוסר מסוגלות לקבל החלטות. אין תהליך, במדעי מדינה, אחד הקורסים הכי חשובים, תהליך קבלת החלטות. במדינת ישראל הוא לא קיים פשוט, תהליך קבלת החלטות. כן. בזמן מלחמה, ראש הממשלה ושר הביטחון לא מדברים אחד עם השני. שר הביטחון ושר לביטחון לאומי, לא שלא מדברים, רק מגדפים אחד את השני. ראש הממשלה אוסר על ראש מוסד וראש שב"כ להיפגש עם שר הביטחון בזמן מלחמה. זה דברים שפשוט באמת יש זועק לשמיים. וואו, זה נורא. כן, אז לכן אמרתי, אני לפחות, עוד פעם, אני לא טוען, תראה, לי אין מונופול על החוכמה ועל הצדק. לי יש תפיסת העולם, יכול להיות שאני צודק, יכול להיות שאני לא צודק, אבל צריך לקיים דיון רציני, משמעותי, ולקבל החלטות. לא למרוח ולא להפיל על אחרים. כן, וזה, אוקיי, זה הבעיה במערכת החולה שלנו, לדעתי, זה העניין, שהם לא מצליחים לקבל החלטות, כי הכל לא עובד טוב. אני רוצה לשאול אותך... תקשיב, אני לא פרשן אובייקטיבי לגבי נתניהו. ברור. דבר האחרון שאני יכול להגיד שאני שם פרשן אובייקטיבי, אז אני משאיר את זה לפרשנים. לא, אני אומר שזה מעיד, לדעתי, על משהו שקורה בפוליטיקה הישראלית, ואני רציתי לשאול אותך דווקא על עצמך. האם אתה חושב מהחוויה שלך בתוך הפוליטיקה, האם אתה חושב שהכוח משקר בישראל, ואם כן, למה אתה רוצה אותו, ומה אתה היית עושה בפנים? תראה, קודם כל, זה לא רק בישראל. מאז קום האנושות, מאז שהאנושות קמה, תמיד הכוח הוא דבר המושך ביותר ומשחית ביותר. תסתכל על כל ההיסטוריה האנושית, בכל התקופות, בכל המדינות, בכל המקומות בעולם, וצריך להיות מודעים לזה. אני חושב שאני מאוד מודע לזה. אתה, כמו ששמת לב, אני מעולם לא נאחז בשלטון בקרנות המזבח. אומרים, אתה ליברמן כל הזמן תופס ג'נן, הוא קפצני, הוא קופץ ומתפטר. לא, אני לא מוכן להתפשר עוד פעם על עקרונות הבסיס. תמיד פוליטיקה זה האומנות האפשרית, אי אפשר לקבל אף פעם 100%, אבל אם אין לך בכלל איזשהו גרעין מינימלי של העקרונות שעליהם אתה אומר אני לא מוותר, אז עדיף שלא תגיע לפוליטיקה. ולכן גם אני זוכר עם אריק שרון, אז עם כל הסיפור של ההתנתקות, שאני לא הייתי מוכן שם להמשיך בכוח, לשבת על הכיסא בתמורה לתמיכה במשהו שהבנתי שזה לא נכון. גם עם נתניהו, אחרי שם כל הניסיון שלו למרוח עם החוק הגיוס ב-2019, אחרי הבחירות הסבב הראשון וכו'. נכון. וגם ב-18, כשהתפטרתי מתפקידי כשר הביטחון, כשאמרתי, כרגע חייבים להנחית
מכה מוחצת, חייבים למגר שלטון החמאס, פשוט לקרוא אותם לגזרים, ואז נתניהו על הראש שלי העביר החלטה הפוכה. אז יש דברים שאני לא מוכן להתפשר, גם במחיר של כיסא אפילו של שר הביטחון. אתה אומר, הערכים אצלך הם מעל הכוח. מעל העקרונות, מעל הכל, אבל מה שהתרעת של מה כרגע דוחף אותי באמת, אתה יודע, בראש השנה היו אצלי ילדים ונכדים, ומה שכל החג הזה, ככה ליווה אותי פה, אתה יודע, ברקע, מאחורי הראש שלי, זה כל הזמן הסתכלתי על כל הנכדים שלי, חלקם בני כמה חודשים, בני 2, 3, איזה עתיד, מה אני משאיר להם פה? אני כבר ראיתי את כל הנשיאים וראשי ממשלות והאפיפיור, והסתובבתי בכל העולם, בסדר. אבל מה אני משאיר פה לילדים ולנכדים? ומה התשובה? ועם משהו שמריץ אותי, ובאמת מפחיד אותי, זה מה אני משאיר פה לילדים. ומה התשובה? התשובה שצריך לשנות, המציאות כזאת, כמו כרגע אתה משאיר משהו לא טוב לילדים. לא, זה, אתה יודע, זה לא טוב, זה באנדרסטייטמנט. זה בלשון, אתה יודע, מאוד מאוד עדינה, ולכן חייב לשנות. אז מה אתה מציע? איזה שינוי צריך? תראה, צריך קודם כל לחזור לשפיות, וצריך להבין שמדינה, לפני כל השיקולים האחרים בממשלה הזאת, השיקול היחידי זה שימור הקואליציה. אין שום שיקול אחר. שום שיקול ממלכתי, לא שום דבר. השיקול אחד ויחידי זה איך הם משמרים את הקואליציה, איך נשארים בשלטון. זה נשמע לי כמו השחיתות הגדולה ביותר. כן, הרי הגדירה את זה בזמנו כשהייתה עוד באופוזיציה. אתה זוכר מירי רגב, אמרה אין חיילים ואין אונס נשים ואין נכים, אין כלום. שלטון. חייבים לקחת את השלטון, זה הדבר היחידי מה שעניין. אז יש משהו שאתה מציע שאפשר לעשות עם זה? תראה, כרגע אנחנו כולנו כאופוזיציה חייבים להתמקד בנושא אחד. חוק ההשתמטות, להפיל להם את החוק ההשתמטות. כי זה גם בסופו של דבר יביא גם לשינוי פוליטי, לשינוי שלטוני. ובזה אנחנו מתמקדים, בזה אני כרגע מתמקד. אבל מה שקורה שם עם החוק הזה, זה שבעצם המפלגות נותנות המענה למצביעים של עצמם. לא, זה לא בעיה דמוגרפית? קודם כל צריך לראות, רוב מצביעי ליכוד נגד חוק ההשתמטות. נכון. גם רוב מצביעי של ציונות הדתית. הם נגד חוק ההשתמטות. אבל החרדים... פה, כדי להציל את הקואליציה, גם אלו וגם אלו רצים, בניגוד לעמדת המצביעים שלהם, לרצות את כל העסקנים החרדים. כן, אני דיברתי על העסקנים החרדים. כן. הם מרצים את הציבור של עצמם, כביכול, לא? לא, הציבור שלהם מת להשתחרר ולא מסוגל. הרי הם פשוט מחזיקים אותם בשבי, באמצעות הקצבאות, הנדבות, הגמחים, ואת זה באמצעות זה ששוללים מהם יכולת להתחרות בשוק החופשי, לרכוש מקצוע, להיות עצמאים. תראה, מה זה בן אדם עד גיל 18 לא לומד יום אחד מתמטיקה, אנגלית ומחשב? זה אומר שהוא לא יכול להשתלב בשוק העבודה, והמסלול היחידי שנשאר לו זה או לישיבה או לכולל. אבל מה עושים כשהציבור לא רוצה את זה בכלל? הציבור מאוד רוצה, אבל הוא לא מסוגל... הוא לא רוצה לימודי ליבה, לפי חוק. הוא מאוד רוצה, אתה רואה, לא מספיק פותחים בתי ספר של חינוך, מה שנקרא ממלכתי חרדי, הם כולם מלאים. המדינה דבר ראשון צריכה לפתוח המון ממלכתי חרדי, ולעשות אותם בתי ספר זולים ונגישים, לא לאליטה של הציבור החרדי. כן. הכי נגישים צריכים להיות. מה אבל עם השסע בעם? מה עם זה עושים? שסע בעם, אני אומר עוד פעם, אתה לא יכול פה להרשות לעצמך שכל המערכת של חינוך העצמאי של האשכנזים ואלה המעיין של ש"ס, ששם בכל המערכת חינוך, אתה יודע איזה מילה לא מזכירים? ציונות, לא מופיעה. איזה שמות לא מופיעים? ז'בוטינסקי, הרצל, בן גוריון, לא מופיעים שם. זה ערכים משותפים. אתה חייב ליצור, לא יכול להיות ששם מבית הילדות בציבור החרדי, דרך מעונות יום, גני ילדים, כשרות, הם לא משתמשים בכשרות של רבנות הראשית, של בד"ץ, של בית יוסף.
גם הרבנים הראשיים, שהם אמורים להיות הכי ממלכתיים, הם מבקשים שיביאו להם בד"ץ ובית יוסף. כן. לא של רבנות ראשית. זה פשוט טרלול. זה שיש להם מערכת משפט משלהם. הם לא מאמינים במערכת משפט ישראלית, אלא יש להם בתי דין רבנים שאנחנו מממנים. זה טרלול. אבל מה עושים? הציבור החילוני בישראל... תראה, זה לא רק ציבור חילוני, אני חושב שגם דתי-לאומי, גם ציבור מסורתי. כולם רוצים גם ערכים משותפים, ולכן הממשלה הבאה צריכה לפעול פה ליצירת אותם, זה מתחיל, לא סתם אמרתי, מחוק הגיוס, עד ללימודי ליבה, וכמה עוד פעם, מי שרוצה מערכת משפט פרטית, שהוא יממן אותה. למה תגיד לי צריך שני רבנים ראשיים? למה צריך גם רב ראשי אשכנזי או ספרדי? אני בוודאי אסכים איתך כמובן. השאלה היא פשוט איך אתה בפועל, מה עוזר? זה לא משהו, זה טווח רחוק מאוד. לא, זה בבחירות הקרובות. למשל, אנחנו נדרוש פשוט לבטל את הכפילויות האלו ברבנים. כי דווקא הסקנים החרדים הם רוצים להנציח, אז גם הסדק הזה, גם ההפרדה הזאת בין אשכנזים וספרדים. אתה יודע, אצלנו ביישוב יש כמה וכמה בתי כנסת, יש תימני, ויש של חב"ד מניין, ויש של אשכנזי, ספרדי, יש כלל ישראל. אשתי תמיד הולכת רק לכלל ישראל. גם הבת שלי. ומה זה אומר לך? מה? מה זה אומר בעיניך? שצריך ללכת לכלל ישראל. אנחנו חייבים פה ליצור חברה באמת עם ערכים משותפים, גם בנושא הדתי. לא רק בנושא הציונות. לא יכול להיות שאתה יודע, שנושא ציוני יהיה מחוץ למערכת חינוך שמדינה מממנת אותה. אני מבין. אוקיי, אני אשמח לסיום. אנחנו בעצם, משהו שאתה נגעת בו וממש מעניין אותי, כי אנחנו עושים את זה בעודנו מדברים, זה על התפקיד של תקשורת בזמן המלחמה. אתה אמרת, התקשורת הישראלית בזמן המלחמה לעתים פוגעת במדינה. במקום לעמוד לצד החיילים והביטחון, הם משחקים לידיים של האויב. תראה, גם כשלתקשורת ישראלית מגיע חומר מסווג, או הדלפות שהן באמת ערך מודיעיני, אני חושב שזה לא נכון לפרסם את זה. גם כל ההדלפות מקבינט על כל המחלוקות, על כל העמדות. תראה, אנחנו מנהלים עם חמאס משא ומתן על השחרור השבויים, הבני ערובה שלנו, ואתה רואה למחרת היום, למחרת ישיבת הקבינט, כל הפרטים, מה אנחנו רוצים בתמורה, מה העמדה של ראש ממשלה, מה עמדת שר הביטחון, מה העמדה של ראש מוסד וראש שב"כ, מה היה ומה נאמר, ושם מסבירים את כל האסטרטגיה והטקטיקה שלנו לגבי ניהול משא ומתן על השחרור הבני ערובה. זה טרלול. כן. מה עושים אבל עם זה? אתה מציע ממש צנזורים ודברים כאלה? אני חושב שקודם כל תקשורת, תראה, בעידן הרשתות, הצנזורה, עוד פעם, כבודה במקומו מונח, אבל אתה יודע, מי שלא רוצה פה, מפרסם את זה בארצות הברית או באירופה. ברשתות חברתיות, בכל מיני ערוצי טלגרם. זה קודם כל אחריות עצמית. קודם כל זה משמעת עצמית ואחריות עצמית. כן. ואני חושב שמה שראיתי במיוחד סביב כשעוד היה משא ומתן על השחרור בני ערובה החטופים שלנו, כל החטופים, לתת כל הפירוט לגבי עמדת ישראל, מה מציעים ומה מתכוונים ומה זה היה... לשחק לידי האויב. זה ממש לשחק לידי האויב. כן, אני מבין את זה. אני בתור מישהו שמתעסק לפחות בתקשורת עם הפודקאסט, אז אני גם יש לי הרבה פעמים, לצורך העניין היה לי פרק פה עם מבין גדול בכלכלה, גלעד אלפר, שאחרי כמה ימים שלחו לי שבתוך משמרות המהפכה, בטלגרם שלהם ציטטו שם מלא דברים, והם בעצם משתמשים בזה בפרופגנדה בתוך איראן. אז הם... לא רק, תראה, מה שהיה ברשתות חברתיות, מה שהפיצו שם מפיצים על ההרוגים חיילים לפני שזה מגיע למשפחות, מה שהיה לפני 3 ימים עם כאילו שחררו חטופים שלנו, אתה יודע, זה, האויב מנהל פה גם מלחמה פסיכולוגית. וזה בטח פוגע מאוד באותן משפחות, באותם אנשים שזה נוגע להם ישירות. וזה,
אתה יודע, ראיתי את הדבר הזה רץ שם כמו אש בשדה קוצים עם החטופים, שהכל שם פייק. כן. אבל אתה פתאום רואה עוצמה רצה בכל האתרים למיניהם, בכל מיני טלגרמים. אנשים לא מבינים, לא מרגישים קצת אחריות. כן. אוקיי. גם רצים לצלם אתר, אומרים בדובר צה"ל, אומרים בפיקוד העורף, אל תצלמו, אל תפרסמו. מה אתם רוצים לכוון את האויב, שהוא ידע לכוון יותר מדויק? למה צריך לצלם? למה צריך לפרסם בדיוק איפה זה נפל? למה צריך להעלות את זה לרשתות? מבין לגמרי. אוקיי, אז בעצם אנחנו הגענו לסוף, רק חשוב לי לשאול אם יש משהו שאתה רוצה עוד להגיד שלא נגענו. איזשהו מסר לגבי... מסר, אנחנו יכולים להתגבר, אנחנו חייבים להתגבר, אנחנו חייבים לחזור לשפיות, ואנחנו חייבים פה להקים קואליציה שבאמת תעדיף אינטרסים של מדינת ישראל על פני אינטרסים הסקטוריאליים, הכיתתיים, המפלגתיים, שטובת המדינה תהיה מעל שימור הקואליציה, לא שימור הקואליציה לפני הכל. נשמע מדהים, וזה באמת אני מאחל גם. טוב, ממש תודה, אביגדור. תודה. היה תענוג. תודה. תודה רבה.